מי את, אסתי אוחנה? אני אישה חרדית, נשואה, ואימא לארבעה ילדים מתוקים. הקריירה האקדמית אונו, איך הכל התחיל? זה היה נושא שמאוד מעניין אותי, אני חושבת, מאז שהייתי קטנה, אבא שלי לומד איתי הרבה גמרא. וצורת החשיבה מאוד מאוד זהה לצורה של החשיבה המשפטית, וזה משהו שתמיד רציתי לעשות. איך היית מתארת במשפט אחד את תקופת הלימודים באונו? פריחה, אני חושבת. ממש, כאילו היה לי אור בעיניים, הייתי בזה לגמרי בפנים, כאילו כל יום הייתי יושבת וקוראת הרבה מעבר למה שהיה צריך, פשוט רק רציתי להשאיר את עצמי בידע. ואז כשהתחלתי את הלימודים, ממש נשאבתי לזה. אני זוכרת כל קורס שלמדתי, אמרתי, יואו, זה הדבר הכי מעניין בעולם, ובזה אני בטוח אעסוק, וזה, ובמיוחד בתחומים החוקתיים והמשפט העברי, ודברים שיותר יותר עקרוניים ורוחביים, ממש אהבתי יותר מהדברים הפרקטיים והיישומיים. וזהו, ואז ראיתי שכל כך הצלחתי ונהניתי, ואז החלטתי להמשיך עם זה הלאה. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? כן, דוקטור חיים זכרמן. הוא מזהה כישרונות והוא מטפח אותם. הוא היה מפנה אותי ואומר לי, תקראי שם ותקראי זה ותקחי את הספר הזה, זה יהיה מאוד מאוד יעשיר אותך וזה, ומאוד היה חשוב לו. היה לו המון מוטיבציה לעשות את זה. זה לא היה רק ללמד את משהו, משהו חשב ש... כאילו מה התחום שלו, אלא הוא ראה הרבה יותר, באופן הרבה יותר רחב, כשהוא זה היה הסטודנט שהוא חושב שיש לו פוטנציאל להצליח. שלום. תראו, מכיוון שאנחנו מאמינים שאסתי תהיה שופטת וממילא היא לא תתראיין גם הלאה, אז היא לא צריכה להתרגל לסיטואציה הזאת בכלל. אני אומר לסטודנטים לפעמים, הייתה לי סטודנטית שסיימה בממוצע של 99, זה לא סטודנט שיודע, זה סטודנט שפיצח את השיטה. זה סטודנט שיודע מה אנחנו מצפים ממנו שהוא ידע. אני זוכר, ישב בצד ימין, ליד הקיר, תמיד באותו מקום. הרבה מאוד סטודנטים חיים בעולם של good enough. אם זה טוב, אז זה בסדר. אני לפחות ראיתי מההתחלה סטודנטית שמחפשת את ה-the best. לכן היה נראה לי די טבעי שגם תנפצי תקרת זכוכית, שגם כן תצליחי להגיע למקומות שאחרות לפנייך עוד לא הגיעו. הרגע המשמעותי דווקא, זה כשנפגשנו אחר כך בבית המשפט העליון. ואני אומר לעצמי, היי, זאת סטודנטית שלי. רגע אחד משמעותי אולי שאני זוכר מההיכרות שלנו, הוא בכלל לא רגע שקשור לאקדמיה. אני חושב שזה היה ערב ראש השנה לפני 3 שנים. מה, זה היה ביום של יום כיפור נראה לי, או ביום של ראש השנה. ערב ראש השנה, אני עם המקהלה רוצה ללמד אותה משהו, והמקהלה... קבוצה של רוסים, בעלי מקצוע, אומרים לי, אל תלמד אותנו שום דבר, תביא תווים. ואז אני מתקשר אלייך לארץ, ואומר לך, האם את יכולה לכתוב לי את התווים למנגינה הזאת, שאולי היא המנגינה הכי מפורסמת של ראש השנה? מחרוזת, מה מנגינה? הדפסתי אותם, ויום למחרת כבר שרנו את זה בבית הכנסת הגדול במוסקבה, אז מבחינתי הקשר הוא לא רק בתוך הכיתה, אלא הוא גם הלך עד מוסקבה.